חור בהיסטוריה שלי שלא ידעתי שיש חור. אני ידעתי מה שאני ידעתי, נולדתי בזימבבואי, עליתי לארץ, וזה מה שאני יודע. ועל מי שחי אני יודע. ולאט לאט שהתחלתי לחקור, גיליתי עולם שלם של אנשים, דמויות והיסטוריה, שלא היה ידוע, וזה זה, בשבילי זה משהו כמו באמת ממלא חור, חסר, מין תהום שהיה ריק. וזה משמעותי, אני מרגיש שבאמת יש לי שורשים. אני נפגש עם אנשים פה, אני מרגיש בבית, זה מוזר. מוזר מאוד, כי אני לא מכיר פה אף אחד, באמת. שמי ארי וירדברג, בזמנו בחוץ לארץ קראו לי לאו לונק. אני יליד 29, כלומר אני יליד בוריסלב מהדור הזה שעדיין עוד נשארו בודדים ממנו. אני נולדתי בבניין ששמו לימנובה, ומה שאתם יודעים אותו כקושרי. בבניין הזה היו דירות, שרד, דירות פאר של בכירי חברת הנפט. ממשפחתי לא נותר אף אחד. לא אבא, לא אמא, לא אחים שלו, לא משפחה שלה. אני נותרתי אחד ויחידי. אני עברתי את המחנות עבודה, בוריסלב, פלאשו, וילישקה, מטאוזן, גוזן, גונסקיר, אלה מי שיודע, יודע. אני השתחררתי רק ביום סיום המלחמה, בשישי או שמיני ליוני 1945. אני נפרדתי מאחותי באוגוסט 44, היינו עדיין ביחד במחנה פלאשו. אז קיוויתי, היות ואני עברתי 9 חודשים ואני חי, אחותי יותר בגרת, ב8 שנים חיה גם כן. לכן החלטתי לחזור לבוריסלב, ושם קיבלתי את ההודעה שהיא איננה. אני יודע שהיא נרצחה באושוויץ. היות ואני מאוד התאכזבתי מהחיים שלנו עוד לפני המלחמה, מצבנו הכלכלי של משפחתי היה קשה מאוד כי אבי שם פוטר, כנראה מסיבות יהודיות, והידרדרנו מלימנובה לאיזו דירה קטנה וכולי וכולי, לא עוד. לכן, היות ואני לבד, ואני מאוכזב מהמצב של משפחתי מלפני המלחמה, בזמן המלחמה, בגלל זה אני אחד הבודדים שלא מסוגל לשתף אתכם פעולה ולנסוע לשם, כי שם רק רע לי. אין לי שום זיכרון טוב. לכן אני אחד מאלה שבא פה במיוחד בגלל המפגש, בגלל זה הגר, ביתו של מילק, ארגנה את זה למילק חבר ילדות. אם לא זה, גם פה לא הייתם פותקשו אותי, כי לי פשוט מתקשה כל המילה שקשורה במילה לשם בוריסלב. עד שהשער לא נפתח ולא ראו את אושוויץ ולא ראו את הבורות שם, לא כל כך הבינו. אז לכן לא סיפרתי. אבל אחרי זה אני נפתחתי ואני מספר ואני נוסע עם כל קבוצה, ואני חושב שהקבוצה שנוסעת, ויש פה כמה אנשים שנסעו איתי, יש איזו התרשמות הרבה יותר עמוקה והרבה יותר רצינית בזה. באריה יש לו אופי שונה. אז לא כן, אנחנו שני אנשים, אנחנו ידידים טובים מאוד, אוהבים אחד את השני, אבל הוא אופי כזה, ואני אופי אחר. פלדתי בסרוטניצה, למדתי בבורסה, את המלחמה עברתי שם. התחבאתי, עבדתי במחנות, עבדתי במשרד, עבדתי אצל גרמנים. זה היה משנת 41 עד שנת 44. ב-44 נכנסו אלינו רוסים. אז הצלחתי עוד ללמוד שנה אחת בתיכון ועשיתי בגרות. והחלטנו לעלות לארץ ישראל, דרך פולניה, צ'כיה, אוסטריה, איטליה, פריסין, והגענו לפה. אני גרה בכפר סבא משנת 1947. התחתנתי לניצול שואה, יליד קרקוב, שמו היה דוד גרלובר, עלה ארצה ב-49, פתח חנות לרדיו ונולדו לנו 2 ילדים. נוספו לנו עוד בת ובן, נוספה לנו עוד בת ובן, שלה וחתן. יש לי 6 נכדים שהיו בריאים ו4 נינים. אני הכרתי את יולקשטיין. אמא של יולה קראו לה אליזבת, אחותי קרויה שם. יולה קראה ב-22 ממש. נכון. אני הכרתי. הוא היה בן יחיד.
אבא קוראים לו אליהו? אני. ואימא... אני הכרתי את יולק, האימא ואבא שלו לא עניינו. אנחנו הסתובבנו יחד עם כל החברה, הוא לא למד, אני חושבת, בגימנזיום אני לא זוכרת בדיוק, יכול להיות שבבית ספר לפקידות. אבל הכרתי אותו, הכרתי אותו טוב. אני אוגמן, אני הבת של לילי אוגמן, שבמקור היא רוזן. רוזן אסתר. אבא שלי מסתרים, המשתתים כאן. שם אבא. משפחה. רוזן נסתר. פעם היו שתי משפחות. נכון. סליחה, אפשר להסביר את הנושא למה היו שתי... אני אגיד לך, לגמרי, כי לא התרתנו חתונה אזרחית, את השואה עברתי בשנתים כאן. לא בשנתים כאן. בדרוהוביץ'. בדרוהוביץ', כן, אבל היינו ריתנו. איפה היינו רובעים? בצוביץ. זה כבר פולנית אוקראיניה. נכון, בצווינצ'ר, לא? אני זוכרת יותר טוב ממני. זו אחותי. כן, אז אני כבר לא אספר את זה. לא, לא, אספר. תמשיך, תמשיך. אבא שלי היה מסטריק, ובן דוד שלו, הבן של הבן דוד שלו, גז פה, שמו רוטבאום. איך שמו? רוטבאום. זה היה בדוד של אבא שלי, זה לא אז המקורות של היסטרי, דוהוביץ', אנחנו עברנו חלק מהמלחמה בדוהוביץ', הייתה שם, היה בדוהוביץ' מחנה עבודה, חקלאות. זה לא יודעת כמה תמי היה נדבר שזה כל הזמן, אבל מסתבר שזה היה איזה 7-8 חודשים. בדוהוביץ'. כן, הרב כזה, הרב כזה, כן, והרב. ושם היינו, אבל היה שם הלמרי, זה והוא, הוא היה אחראי גרמני, והוא עזר המון. הוא ידע שיש שם ילדים, מחנה עבודה, לא בשביל ילדים, שהייתה צריכה להיות אקציה, ובאו לחפש, והרבקה, אז הוא הודיע לכל ההורים שידע שיש להם ילדים, להחביא את הילדים. ואז אנחנו ברחנו לכפר שאבי קודם דיבר עם פולנים ועברנו לשם, הפולני היה צריך לשים לנו את זה מקום, לא חשוב שהוא לא הבין, ואוקראיני מצא אותנו והיינו 15 יהודים והוא הביא את כולם. מה שמו היה? סטפן קופצ'ה. והוא בלי ילדים, והוא הביא את כל היהודים. זה גם מופיע כי עכשיו קלטתי כתבה ספר, זאת אומרת ספר לילדים. אני בעצם דור ראשון, אני נולדתי ממש בתחילת המלחמה ועברתי את כל המלחמה בבורסלב בגטו. זה מאוד סמלי הביקור שלי היום פה, כי אנחנו עכשיו היינו בהדסים, היינו בהצגת עבודת השורשים של הנכדה שלנו. אני חושבת שההורים שלי היו מאוד שמחים שאני משתתפת בהמשכיות שלהם. האמת שההורים שלי תמיד דיברו על... תמיד זה הפריע לנו, לפני המלחמה ואחרי המלחמה. עברנו כמובן את כל המסלול של מבוריסלב בסוף המלחמה, עברנו לוולבז'יך לתקופה קצרה בפולין, ואז היה פוגרום בקלץ, אם אתם זוכרים. אני זוכרת שההורים שלי שמו ארונות ליד הדלתות. כמובן שאני זוכרת את כל הפחדים שלי אחרי המלחמה. אני הייתי בת 4 או 4.5, ואני לא זוכרת אפילו איפה, אבל אמא שלי גידלה תרנגולות. ועד היום האחים שלי עושים איזו בדיחה שאני אמרתי לאמא, קורה שינה מיפאצ'ה, אני לא יודעת כל אני, אבל תרנגולת מסתכלת עליי. והאמת, אחרי כן היינו במחנה הקוראים שנתיים בגרמניה, היינו בשוויבישהר, על יד שטוטגרט, ושם גם הסתובבו חיילים גרמניים, ואני זוכרת את עצמי
רואה חייל ופוחדת. אנחנו עלינו בדצמבר 48 ארצה, ופה ראיתי חיילים והפסקתי לפחות, זה היה ממש מדהים. יש לנו תמונה משפחתית של אחי ואחותי והמשפחות שלהם עם כל הילדים והנכדים. יש תמונה מאוד יפה, היא מספרת שכשהיה הכנס הזה של יום השואה, היא באה עם התמונה, היא אמרה, הנה, זאת התשובה שלנו לשואה. דור שני שלישי, והמשפחה שלנו זה ככה ולדמן, לינהרד, נדלר, רוק, זיימן וגם סילבר. אני אגיד בקיצור את היסטוריית המשפחה שאני למדתי בשנים האחרונות, אני לא יודע כלום ולא ידעתי כלום. למזלי, כמה במשפחה רשמו ספרי זיכרונות. אז יש לי ככה, מברדיצ'ף עברו לבוריסלב. אני חושב שבסביבות 1880 פלוס מינוס, זה היה סבא של סבא, והוא היה עובד בתכת, ועבד כנראה בבארות הנפט. הבן שלו, יצחק ולדמן, התחתן עם שרה בלנק מלבוב, להם היו זה 5-6 ילדים, ביניהם הסבא שלי, משה ולדמן. משה היה מהנדס חשמל, עבד בבארות הנפט גם כן בבוריסלב. הוא התחתן עם שושנה לינהרד. זה הקשר למשפחת לינהרד, ובצלאל לינהרד הוא דוד שלנו, והוא בארגון שלנו. רוז'ה מכירה את לוסיה לינהרד, היו בכיתה ביחד. נכון. כן? דייב היה שם לפני שנתיים, שלוש, ואני הייתי שם לפני שנה למסע מרתק. ומאז אני מכור לעסק, חוקר וקורא ומצלם ומעניין. עכשיו, חלק מהמשפחה יצאו משם לפני המלחמה. לסבא וסבתא שלי במזל יצאו ב-1920 לארץ. חלק אחר של המשפחה עברו לאמריקה, אז יש לנו גם שם. אמא שלי התחתה עם אבא, אמא שלנו עם אבא, ועברו לזימבבואי שבאפריקה, שלא נדע. נולדנו שם. אנחנו עלינו בשנות ה-60 וה-70. זה בקיצור ההיסטוריה של המשפחה, אבל ממשפחת לינהרד החלק הקשה, כי שם נספו בשואה כ3, נדמה לי, אחים של סבתא שלנו. זה גם לא כל כך סיפרו במשפחה, זה מעניין, זה הרבה פעמים ככה. זה היינו צריכים לגרד, לגלות את זה. מספרים על מי ששרד ומי שחי. זה בקיצור. כל השנים לא דיברנו על השואה בבית, ובשנים האחרונות, אחרי שהנכדים התחילו לעשות עבודת שורשים, אז כן התחלנו לשמוע ולדבר. אנחנו מלווים את אבא, אני וגם הילדים שלי וגם יחל אשתי, מלווים את אבא גם בפעמים בנעורים וגם בבתי ספר לפעמים. וזהו, אנחנו שמחים שהוא טוב לו. באמת תכננו לנסוע פעם אחת לבוריסלב וזה בוטל. כי כמו שאבא אמר, לא היה לנוח לנסוע לבוריסלב וטוב, אחת הזיכרונות. וזהו, אולי ניסע פעם, זה פעם ראשונה כמובן שאנחנו נפגש את זה. בשנים האחרונות אני נמצאת עם אבא ועדה לכל העולם שהוא פותח לפנינו. לפני רגע עברתי פה ושמעתי את אבא מדבר, בדיוק חניתי ואמרתי לעצמי שפשוט יש לי את הזכות, להיות הבת שלו ולשמוע את כל הסיפורים ולראות את הדרך שבה הוא חי את החיים, שבשבילי זה ממש השראה ומודל. זהו, הסיבה שאני פה, זה לא מתוך איזה קשר, אין לי קשר לאזור, אף פעם זה לא דבר שהיה אצלנו חזק בבית, גם לא נשארה משפחה, אבל אני פה כי אבא פה, וזה חשוב לו, אז זה מה שאני יכולה להביא מתוך. אני גדלתי, נולדתי בקיבוץ דן, אבל גדלתי פה, בחצר הזאת. אח של הגר, שהיא היום המערכת שלנו. לאבא תמיד היה חשוב מאוד לשמר את מורשת ואת הזכר של המשפחה.
זה הפך למאוד מוחשי כאשר תמיד שמענו סיפורים. זה הפך אבל מאוד מוחשי כאשר התפרקה ברית המועצות ואפשר היה להתחיל לבקר באוקראינה. אני בפעם הראשונה הייתי עם אבא באוקראינה ב-96. זה היה כשעוד הייתי בצבא ונתנו לי לנסוע עם תדריכים מאוד מפורטים, מה מותר לעשות ומה לא מותר לעשות, אבל אז היינו ב-96 והדבר התחיל להיות מוחשי. לאחר מכן היינו פעם נוספת יחד עם הנכדים, טיול גדול, אבא נוסע כמעט כל שנה. את הבן שלי גם כן היה איתכם פעם אחת, אני לא יודע, שחר, מי שהיה שם, אז שחר הוא הבן שלי. והיום מתחילים להתעניין גם הנינים של אבא, הנכדים שלנו. אני הבת של שמואל, מי שלא יודע, כן, אבא שלי זה שמואל. עוד לא יודעים מי זה שמואל. זה מילה. וככה הקשבתי לשיחות שהיו פה, ולדיבורים, ועל הקצוות, ועל עונג, ועל אבא, ובאמת אני רוצה להגיד ש... קודם כל כולנו היינו במקום, גם הילדה שלי, ואבא התעקש, ואנחנו כולנו באנו לראות באמת איך מכאן צומחים השורשים, אני חושבת שזה משהו שהוא חשוב, הוא חשוב, חשוב לדעת מאיפה אתה בא, ואני מאוד שמחה שעשינו את זה. אבא שלי כל הזמן שידר לנו שהייתה לו ולרוז'ה, לאחותו, ילדות מאוד מושרת עד שפרצה המלחמה. ילדות שהם מתגעגעים אליה והם זוכרים אותה, והמון דברים יפים, כאילו, אבא הולך לשם המון, מעל 20 פעם כבר היה שם, ובאמת כל פעם זה, אני שאלנו אותו, למה אתה הולך שם כל כך הרבה? רוב החיים שלך הם בכלל פה, כמה חיית שם, כמה שנים. אז יש איזשהו משהו באמת, הקשר להורים, לבית, למה שסימן, שהיה בית מאוד מאושר עד אשר באמת פרצה מלחמה. אבא שלי מגיל צעיר ששכבנו פה בדשא, זה דרך אגב, היה הבית של הוריי, שבו גדלנו, רק לאחרונה, אני גרה פה בסך הכל 4 שנים, קצת שיפצנו אותו, ובעצם זה הבית של אבא ושל אמא. והיה פה דשא מאוד גדול, ואני עד היום, שזיכרוני, כמו שיעידו עליי מקורביי, הוא לא להיט, אני זוכרת, שוכבים על הדשא, ואבא מספר וחוזר וחוזר וחוזר, וסיפורים שבאמת הוא רק יגיד את השורה הראשונה, ואנחנו כבר יודעים, ומכירים בעל פה, וגם הבת שלי מכירה ויודעת. כולנו משפחה מאוד קרובה ומגובשת, אנחנו כולם גרים פה קרוב, זה הבית שגדלתי בו, אנחנו גרנו למעלה, מילק גרו למטה, ועד היום כולם גרים מאוד קרוב אחד לשני. אני לא יודע אם זה משהו שאנחנו לא נתתי לה כל כך את הדעת, אבל אני חושב שזה משהו שמחזיק את כולנו מאוד מגובשים. זכיתי לנסוע לפני שנתיים, לא היה לנסוע? 3 שנים? 3 שנים. צריכתי לנסוע עם סבא שלי מילק, סקודניצה, רוסלב, סקודה. האמת שגדלנו, כמו שאגר סיפרה מקודם, עם כל הסיפורים, אבל להיות שם ולחוש ממש את האדמה, והייתה הרגשה אחרת. שמחתי על כך שצריכתי, כמובן, לדור ראשון, לנסוע ולשמוע את הסיפורים. וזהו, וכמו ששמעתי, זה מה שמאחד אותנו, שכולנו פה בזכות אלה שהיו שם ואלה ששרדו כאן.